לחזור איתכם כמעט 25 שנה אחורה לסיסמה אחת, שתי מילים. מושחתים, נמאסתם. נמאסתם. נמאס מהמושחתים, ונמאס מזה שהם גונבים לנו את המדינה. תחזירו לנו את המדינה, מושחתים. שמולי, הוא פרפורמר לא רע. אני מברך את יאיר לפיד על זה שהוא מצא דגל חדש. זה דגל מלפני 22 שנה. כן, מחזר, אתה רואה את זה, זה עובד. עיתונאי, הוא הלך לחפש בארכיון, הוא מצא. זה יפה לשואו אוף, ובאמת, אני מברך אותו, וזה הוא מספר אחד בפוליטיקה. בסוף יש גם מהות. אתה היית שר האוצר, תחת המשמרת שלך עברה גלידת פיסטוק, ועברו הכספים להתנחלויות מתחת לשולחן של ועדת הכספים. אז זה בסדר מצד אחד לצעוק לכולם מהאולימפוס, ומצד שני להיות שותף לכל הדברים הגרועים האלה שקרו בשנתיים האחרונות. זה כבנתי, אתה רוצה להרעיב את הילדים בהתנחלויות? בסופו של דבר, תראו, זה נכון שהפוליטיקה הישראלית בשבועות האחרונים הגיעה למקום מאוד מאוד לא טוב מבחינת אמון הציבור, וכנראה גילויי השחיתות הנוראים בה, אבל בסופו של דבר חלק מלבנות את האמון הזה של הציבור בנו במוסד של הכנסת, זה גם לדבר אמת. ומה שעושה פה יאיר לפיד, זה לא בדיוק אמת צרופה לאור מה שהיה פה בשנתיים האחרונות. ואולי באמת הפכנו לחברה מושחתת. אני לא רואה מי שמסתובב בציבור הישראלי, אני האחרון שיגיד לחס וחלילה על מדינת ישראל ועל הציבור הישראלי שמושחת. חלקים בחברה הישראלית. באמת, בואו נעשים את הדברים בפרופורציות זמיות. מה שקורה בפוליטיקה הישראלית, לפני הסיפור הפרקטי, מה קרה שחיתות בדמות כזו ודמות אחרת, היא שמפלגות המרכז מתחילות לקרוס. המפלגות האידיאולוגיות חוזרות למרכז הבמה. למה הנה כחלון מגיע וצובר כוח? כחלון שם סוגיה אחת על הפרק. אגב, אני לא זה שאני גם אומר, לתפיסתי, כחלון זה אותו סיפור. הגיע הזמן, ובגלל פה אני שמח שיושבים פה מפלגות אידיאולוגיות. המפלגות המרכז האלה שקוראים מחפשים דגל אחר להרים, הן קורסות. המודל הזה קורס לנו מול העיניים. מפלגת העבודה, מפלגות ימין, מפלגות חרדיות, מפלגות דתיות, זה מודל אידיאולוגי. הציבור יודע למי הוא מצביע והוא מצפה ממנו. תעמוד באידיאולוגיה שלך, ואז מודל השחיתות, הכוונה הציפייה, מה הציבור הצביע, מה הוא מקבל, יכול להיבחן. מה שקורה עכשיו, שיאיר לפיד מרים את הדגל הזה, הכי נחלו, לפני כן היה סוגיית מעמד הביניים, הוא עבר לתקוף את החרדים, עכשיו הוא מחליף את זה למושבתים נמאסתם. יש שם אחד ועוד שם של מפלגה אחת שנעדרים, גם מהדברים של יאיר לפיד וגם של יוני ואיציק פה. והשם הזה הוא ליברמן וישראל ביתנו. בוא נקרא לאל בשמו, הרי מה, לפיד עשה את כל ה... את כל הנאום הזה מושחתי נמאס. הוא היחיד שהוא לא הזכיר אותו. הוא לא הזכיר אותו, למה? כי הוא חושב על השיתוף פעולה שלו אחרי הבחירות. אבל גם אם מפלגת העבודה הוא יצטרך לשתף פעולה, ובכל זאת הוא תקף את בוז'י הרצוג. אז כי הוא רב איתו עכשיו על קולות, אם ליברמן לא רב על קולות כנראה, אני לא יודע מה הסיפור שם. מה שכן צריך לומר, וצריך לומר את זה בכל חד וברור, יש פה מפלגה שלפחות לכאורה, לא יודע, אלה האשמות מאוד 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 חמורות. זה נכון שהיו גם האשמות מאוד חמורות נגד ליברמן בסוף, לדעתי, עם איזו טעות משפטית שם של הייעוץ המשפטי, לא, של הפרקליטות המדינה, לא היה כתב אישום בנושאים הקשים האלה. יש פה מפלגה שכנראה הובילה פירמידה של שחיתות, ואף אחד אפילו לא אומר את הלכאורה, לא מזכיר את השם שלו, כי מפחדים ממנו, כי רואים בו איזה פרטנר ביום שאחרי. מהבחינה הזאת, מרץ היא בודדה באפלה. הקריאה שלה בודדה באפלה, אומרת, חבר'ה, מדובר פה באדם שמוביל מפלגה שלפחות לכאורה יש פה שחיתות, צריך לדבר על זה, צריך... הרי הוא אומר כאילו מושחתים נמאסתם מתוך הכחול, out of the blue. למה? למה הוא אומר מושחתים נמאסתם? תודה. בגלל ליברמן והוא לא מזכיר אותו. סופי. אני לשם שינוי מסכימה עם אורי. היינו צריכים לעבור תוכנית שלמה כדי להגיע לשני פריימריסטים שמסכימים אחד עם השני. עוד מהבית היהודי ומרץ. כן, כן. כי מדובר פה בתופעה שהיא תופעה שלילית גם בגלל שחיתות. עובדה שמדובר פה במפלגה של איש אחד שהיום אפילו, כפי שאורי אמר, חלק בכלל מפחדים להתייחס אליו, אני לא מפחדת, אבל לא רק זאת הבעיה, על מי זה יאיר לפיד? יאיר לפיד הוא שהוביל אותנו לבחירות המיותרות המוקדמות, כי מפלגות איש אחד... נתניהו, יש לו גם איזה חלק קטן בהובלה הזאת. במקומו של נתניהו הייתי עושה אותו דבר, כי אי אפשר לנהל ממשלה, שיש לך מפלגות בינוניות, מפלגות של איש אחד שמחליפות אג'נדה כל יום, שאתה לא יכול לנהל ממשלה. בכנסת הבאה, האיום העיקרי, דרך אגב, למפלגות המרכז, אין להם שום יציבות, אתה לא יודע מה יקרה איתן מחר, זה גוש שהוא גם מסכן את שני הגושים.
האנשים האידיאולוגיים. אתם עשיתם כזאת ברית אדוקה עם מפלגות המרכז, למה אתם תוקפים אותם עכשיו? מה זאת אומרת ברית אדוקה? הם כל החטאים בכנסת הקודמה, הקודמת, היה ברית האחים בין נתניהו ובנט. הייתה הקואליציה האחרונה הוכיחה שזה הייתה טעות, יוצא מודל של מחנה אידיאולוגי משותף. אני זוכר, התראיינתי אצלך ואמרתי כמה פעמים שללכת על מודל של קואליציה שהיא לא אידיאולוגית זהה, זה לא טוב לאזרחי מדינת ישראל, כי זה לא מייצר יציבות. יוני, אני רוצה לחדש לך משהו. יוני, אני מבקשת לחדש לך משהו. לצערי, קשה מאוד ללכת על קואליציה אידיאולוגית זהה. כנסת היא לא בית כנסת, ולא מחפשים פה בדיוק מישהו שיש גבוה. שמולי, למרות כל הדיבורים על איווט ליברמן, יכול להיות שמפלגת העבודה תלך עם ליברמן. אם מרץ ייתנו לנו את ההכשר. אגב, ליברמן... תראה איזה חקירה נערכת פה. זה לא עוד חברי מה בכך. רגע, עוד משפט לשמולי ואנחנו עוברים לקריאה. ליברמן אמר שהוא יתמוך בבוש. לדעתי... לא, אמר ממשלת אחדות. הוא ככה מערפל את המזר. גם הכנסת הבאה, גם הממשלה הבאה כנראה יהיו מאוד מאוד כאוטיות. את זה צריך לומר, אבל... אני חושב שצריך לחזק את מי שתוביל את הגוש, את מפלגת העבודה, כדי שתוכל להכתיב את קווי המדיניות. שתוכל להיכנס עם נתניהו וליברמן. תודה רבה, ואנחנו לקריאה האישית. קריאה אישית. אנחנו מתחילים איתך, יוני שטבון, הקריאה האישית שלך. אנחנו הרבה שנים במדינת ישראל היינו עסוקים ב... בתוך הציבור הדתי, בצורך הציבור המסורתי, בין כיפה סרוגה, כיפה שחורה, כיפה קטנה, כיפה גדולה, יש לך מדד זהות כזה, מדד אחר. הגיע הזמן באמת... לאחד את הכיפות. לחבר, כן, לחבר את הציבור שבאמת חשוב לו הזהות היהודית של מדינת ישראל ותורת ישראל, לחבר אותו לתוך החברה הישראלית, למדינת ישראל במקום אחד. המהלך הזה של מילה יחד, הוא מבטא תהליך שקורה בתוך אחרי החברה הישראלית, גם הציבור החרדי, גם הציבור הדתי-לאומי, ואני שייך להיות גאה למהלך הזה. אחדות זה גם מילה ששמה את הערך במרכז, וסביבה לגבי שערכם. אולי תתאחדו עם ש"ס, לאללה. התחלנו, שלום, הלאה. על הקלטת נדבר בהזדמנות בתוכנית הבאה. שמולי. אני רוצה לחזור דווקא לקריאה הראשונה שלך לגבי האמירה של הליכוד כמפלגה ממורכזת, מאוזנת. אז אני חושב שגם הרשימה הזאת היא קיצונית, היא מתלהמת, היא שבויה בידי המתנחלים, ובעיקר היא אנטי-חברתית. לפני שבוע, שבועיים, פורסם דוח העוני. מה שהיה לליכוד לומר לגבי הדוח הזה, זה תפסיקו תקשורת וציבור להתעסק בפחי הזבל. הסליחה, בחירות זו תקופה שאנחנו אמנם מבטיחים הרבה, אבל אפשר לבחון את העשייה אחורה. וכשרואים מה קרה מבחינת מספר העניים שנוספו תחת המשמרת של נתניהו, מחירי הדיור והפערים החברתיים, הציון הוא נכשל ועכשיו צריך להחליף אותו. סופי. אני חושבת שהגיע הזמן דור חדש גם בפוליטיקה להחליף את האליטות. הבית היהודי מייצג אליטה חדשה, הציונות הדתית, שמחברת קבוצות חדשות. אני רוצה לחבר לקבוצה הזאת את העולים מברית המועצות, גם משאר המדינות, שמקומם לא יותר בישראל ביתנו, שישראל ביתנו התגלתה בצורה הכי לא יפה לאחרונה, להביא אותם לבית היהודי, להגיד נלך ביחד לממשלה החדשה, לברית ההיסטורית החדשה. תודה. אורי? כן, אני רוצה לדבר על אקטואליה. אתמול התבשרנו על הכניסה של שרון גל למפלגת ישראל ביתנו. יש אמרה ידועה שאומרת שהפטריוטיות היא המפלטו האחרון של הנבל. אני חושב שבמקרה הזה אפשר להגיד שהמושחתות היא מפלטו האחרון של הלאומן. שרון גל עשה קריירה, על, לפחות הקריירה, הפרק השני שלו, בקריירה התקשורתית שלו, על לאומנות מהסוג הירוד ביותר, הסתה, בתוכנית הבית שלו שם בערוץ 20, שהוא גם ערוץ שווה לדבר עליו, והוא אמר אתמול שישראל ביתנו זה ביתו הטבעי. בימים כאלה, שכזאת עננה... אבל בוא לא נחבר... כזאת עננה... אני לא אומר שהוא מושחת, אני לא אומר שהוא מושחת, אני לא אומר שהוא מושחת, אני אומר שהוא לאומן, ימני, קיצוני ומאוד מסוכן. מושחת אני לא יודע, אני לא מאשים אותו בזה, אבל אין ספק שיש עננה כזאת רובצת מעל ישראל ביתנו, ולהיכנס עכשיו ולהגיד שזה ביתו הטבעי, זה מראה את כמה נמוך ימין קיצוני יכול ללכת. הכל בסימני שאלה, הכל... הכל לכאורה, ועד שבית המשפט יאמר את דברו.
תודה. ואני מתגעגע למדינות שעוסקות במזג האוויר. אז הנה התקוות שלי התגשמו, ובימים הקרובים אני כבר מבטיח לכם חלק גדול מהכותרות הראשיות יעסוק במזג האוויר, ובדרכי לאולפן שמעתי את ראש עיריית ירושלים ניר ברקת מתראיין בכל ישראל, ושלוש פעמים מדבר על צונאמי שהיה שנה שעברה. נו באמת, ניר ברקת, היה סוער מאוד שנה שעברה, והיו כמה אנשים שספגו כמה שעות בלי חשמל ובלי יכולת לצאת מהבית, ואנשים שנתקעו בדרכים, אבל צונאמי לא, אפילו לא הוריקן. בואו נשמור על פרופורציה. עכשיו חורף, ינואר, בינואר נגלה לכם, יש גשמים, קר, לפעמים גם בערים הגבוהים, בערי יהודה ובערי הגליל ובחרמון יורד שלג. בירושלים? לא נורא, אפשר להסתדר עם הדבר הזה, ובואו נשמור על פרופורציה. יש שרות גדולות יותר, שלג זה דבר טוב, נערכים, קונים קצת מצרכים, לא יוצאים מהבית יום, יום וחצי, ולא קרה שום דבר. ואני מקווה שחברת החשמל ועיריית ירושלים ועיריית צפת, כולם יתפקדו בסדר. אז קצת פרופורציה, ניר ברקת, צונאמי זה לא. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית.